בבית קודשי, אמן, אמן, שם הנורא. חזק וברוך. ויגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני, דבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ואל יחר, הפכה בעבדך כי חמוך כפרעה. צריך לדעת שהפרשיות האלה, גם ויגש, גם ויחי, הם הכנה לימי השובבים שמתחילים מספר שמות. וצריך להבין כל העניין הזה, רבותיי, של מכירת יוסף. וגם שאלה שנשאלה, אמנם הרבה לא כתבו עליה תשובה. השאלה היא, כשמכרו את יוסף, היו 9 שבטים. והשבטים כולם היו קדושים וטהורים. ראשי סנהדראות היו ענקים בתורה. הם אבות הנשמות של כולנו, ואנחנו בני בניהם. והם הסכימו בבת אחת, חוץ מראובן שלא היה שם, ובנימין היה בבית, אז ויוסף כמובן הוא היה הנידון, הם הסכימו למכור את יוסף, ועשו חרם שאף אחד לא יגלה, צריך 10, השכינה הסכימה איתם. צריך להבין מה קרה פה, למה השכינה הסכימה איתם. ואחרי זה ידוע שהיה עונש כבד מאוד מאוד. א', עד היום אנחנו משלמים עבור העוון הזה. תלמוד ירושלמי, מסכת עבודה זרה, אומר שאורך הגלות זה בגלל מכירת יוסף. בקושי השעבוד, כשיש איזה צרה לא תבוא ולא תהיה, והקושי שלה בגלל מעשה העגל. שני עבירות יש לנו שעד היום אנחנו משלמים עליהם בתשלומים. אז למה זה היה צריך לקרוא? ואם בשמיים הסכימו גם, מה היה פה? ועוד יותר, תגדל הקושייה עוד יותר ועוד יותר. תמיד שהגמרא מתארת את 10 הרוגי מלכות, היא מתארת רבי עקיבא וחבריו. מה העניין? שתי סיבות יש. קודם כל רבי עקיבא, הוא היה, שכחתי מה רציתי לומר, רבי עקיבא, שתי סיבות יש למה מזכירים רבי עקיבא וחבריו. אחד, ההריגה שלו הייתה הכי קשה יותר מכולם. הגמרא בעצמה אומרת שהוא היה הכי קשה מכולם, כיוון שהוא היה חי וסרקו את בשרו במסרקות של ברזל. עד כדי כך יש מי שאומר, זה מובא בספר בן יהוידע, לא ראיתי את זה במקומות אחרים, שמחודש אלול עד יום הכיפורים, כל יום היו חותכים מהבשר שלו חתיכה ומוכרים באטליז. זה נקרא במקולין, מקולין זה איטליז. והוא היה צוחק, שמח. ורבי אליעזר, רבו, בשעה שנפטר, הוא אומר לו שמיטתו תהיה קשה מכולם. ורבי עקיבא שמח. הוא נהרג ביום הכיפורים, והיה שעת קריאת שמע, ויצאה נשמתו באחד, ומסר נפשו. אז זה טעם אחד שמזכירים רבי עקיבא וחבריו. והטעם השני, כי הוא היה במקום השכינה. מה פירוש? הרי היו 10. אבל כמה אנשים היו? 9. למה נהרגו 10 אנשים? התשובה היא פשוטה. 9 כנגד 9 אנשים, העשירי זה רבי עקיבא כנגד השכינה. והביאו לזה רמז בפסוק, חכמי הקבלה הקדמונים עוד. כל אשר יעבור תחת השבט, העשירי יהיה קודש לשם. זה רבי עקיבא. מה פירוש? כשאדם יש לו בקר, צאן, בקר, לא משנה, בהמה דקה, בהמה גסה,
אם זה עגלים, תיישים, גדיים, אבל לא עופות. הוא צריך להפריש מעשר בראש חודש אלול. איך היה עושה? הגמרא מתארת, מכניס את כולם מתוך הדיר, פותח פתח רק לאחד, ויוצא אחד, והוא יש לו מקל, הוא סופר, אחד, שתיים, שלוש, יוצאים, ארבע, עד תשע, מגיע לעשירי, יש לו חוט אדום, מסמן אותו, זה מעשר. זה הולך לכהן. העשירי יהיה קודש השם. הוא שוחט אותו בית המקדש, והם אוכלים את הבשר שלו. זה מצוות מעשר בהמה. בזכות זה, הבהמות שלהם לא היו מתות, ולא היו חולות, והיו יולדות פי כמה וכמה, והיה להם ברכה בלי סוף. לכן במשנה, מעשר ראש השנה כתוב, באחד באלול ראש השנה למעשר בהמה. כי עונת הרביעה שלהם זה עוד מעט, והלידה זה בסביבות ניסן אייר, עד שהם גדלים ונעשים כבר בעלי צורה, זה כבר מגיע אלול. אז באלול היו עושים בראש חודש אלול מעשר בהמה. אז הפסוק, לקחו אותו והשאילו אותו, יושבים פנים לתורה, פסוק כתוב, כל אשר יעבור תחת השבט, כלומר, במקום השבטים, באו העשרה הרוגי מלכות, כמו רבן שמעון בן גמליאל, רבי ישמעאל בן אלישע הכהן גדול, בהינה סגן הכהנים, רבי ישבב הסופר, רבי חוצפית התורגמן, רבי חנינה בן חכינאי, ועוד. והעשירי זה רבי עקיבא, והוא באמת נהרג מספר עשר. כי תדעו שכל העשרה הוגי מלכות לא בבת אחת נהרגו. בזמן החורבן היה בשנת תתקח, כמו שספרנו בתשעה באב בעזרת השם השנה, יתפך לששון ושמחה. אז ספרנו כמה, 1950 כבר יש לחורבן בית מקדשנו ותפארתנו, אז 1950, ואתה אז באותה שנה נהרגו שלושה. מתי? בכ"ה בסיוון. כ"ה בסיוון זה יום תענית. נהרגו בו רבן שמעון בן גמליאל, רבי ישמעאל בן אלישע הכהן גדול. וגם שלישי רבי חנינא סגן הכהנים. יומיים אחריהם, כ"ז לחודש, נשרף רבי חנינא בן תרדיון. אחר כך במשך השנים נהרגו רבי יהודה בן בבא, רבי יהודה בן דמה, ועוד עד האחרון 52 שנים אחר כך, בשנת תתף. כמה יש עכשיו? אנחנו תש"פ? אז כמה יש? כבר 1900 שנה, תתף. תתף. לפני 1900 שנה, ביום הכיפורים, הוציאו את רבי עקיבא והרגו אותו. ועשו בו מה שעשו, ואחר כך בא אליהו הנביא עם אצל רבי יהושע הגרסין, לקחו אותו, קברו אותו בטבריה. אז רבי עקיבא היה במקום השכינה הקדושה, ועל זה הביאו רבנו הארי הביא מה שכתוב בפסוק, מידי אביר יעקב משם רואה אבן ישראל. אביר יעקב, אותיות רבי עקיבא, אותם אותיות בדיוק. תיקח רבי מאביר, שער א', תשים את האלף מיעקב, יצא עקיבא. ומה הסוד? הסוד, רבנו ארי כותב, נשמת יעקב אבינו באה בהתחלה ברבי עקיבא. אחר כך הייתה גם בעקביה בן מהללאל, אותם אותיות בהיפוך, עקביה עקיבא. ואחר כך היה מור עוקבה, בגמרא בכתובות מובא עליו שהיה נותן צדקה בסתר. גם רבי עקיבא היה מחלק צדקה. אז אם כן ראינו שרבי עקיבא היה
הענק שבענקים, ולא רק זה. כל תורה שבעל פה שיש לנו, זה בזכותו. כך כותב מגלי העמוקות, כותב תורה שבכתב, נתן לנו אותה משה רבנו עליו השלום. כל התנך, אפילו ספר תהילים, כל מה שעתיד דוד המלך לכתוב, הוא ידע הכל שקיבל מהקדוש ברוך הוא. ובא רבי עקיבא, כל תורה שבעל פה. זאת אומרת, כל המשניות והתלמוד והזוהר והמדרשים וספרה וספרי, וכל המפרשים והרמב״ם והטור וארבעה טורים ושולחן ערוך, הכל רבי עקיבא מסר לתלמידם. רק עם הגלות להשתכח. וכל אחד בא בתורו, הרמב״ם, וכתב את הספר שלו. אבל הספר שלו היה ידוע לרבי עקיבא. בא מרן השולחן ערוך, כתב את ספרו. הספר שלו היה ידוע. בא הגאון הבן איש חי, כתב את הספרים שלו. גם זה רבי עקיבא ידע. הכל הוא ידע. דורש כתרי אותיות. עכשיו, מה העניין? אז אם כן, כעת יש עדיין, אנחנו בסימן השאלה, שאלה נהייתה יותר גדולה. למה זה קרה? ולמה השכינה הסכימה? ולמה מכרו את יוסף? הסוד הוא, רבותיי, יוסף הוא נשמת יעקב אבינו, שנאמר אלה תולדות יעקב יוסף. לכן בלי קבלת הזוהר והארי לא נוכל להבין את הסוד הזה. מה הם כתבו? הם כתבו כך, שאדם הראשון היה אמור להיות המלך של כולנו, הוא היה המשיח, ולא היה מוות, כמו שיהיה לעתיד לבוא. והיה עולם מצוין, בלי גויים, בלי נסראללה, בלי כל הסחמטין, רדואן וכל הכלבים האלה. תראה מה קורה היום. זה לא מובן בעולם. באוסטרליה, שמעתם, יש שם למעלה מ-40 מעלות חום. עכשיו יש שם שריפות ששורפות יערות שלמות, והם לא מצליחים להשתלט עליהם. זה פי כמה ממדינת ישראל, הכל עולה בלהבות. ויש שם גם תיירים, נדבר אתכם נכון לעכשיו, שם התיירים שהגיעו, והם נלכדו בלהבות, והם עומדים על שפת הים. עכשיו שלחו אוניות לחלץ אותם משם. והחום הוא גבוה מאוד, ואומרים שאין סיכוי לכבות האש. בצד השני של כדור הארץ, תראה מה שלח להם הקדוש ברוך הוא לכבוד ראש השנה האזרחית. בצד השני של כדור הארץ, בסין, יש שם עיר שלמה שמכינה עשרות מיליון סינים, יש שם קור 50 מעלות מתחת לאפס. ונלכדו האנשים בדרך, יצאו יחידת חילוץ, קפאו, הבגדים שלהם קפאו. והעמידו את המכנסיים, ואתה רואה, המכנסיים עומדות לבד, כאילו עשויות מעץ. עשו מים רותחים, שפכו אותם באוויר, המים הפכו להיות קרח. אז הקדוש ברוך הוא עושה פה משהו, קורה משהו. צצל לנו בפעמונים. העולם מגיע לקיצור, רבותיי. זה באותה שעה, אף פעם זה לא קרה דבר כזה. באותו מקום בכדור הארץ, פינה אחת, חום, 40 מעלות פלוס, עם שריפות נוראות, פינה שנייה, יש שם קור אימים שלא היה, אפילו בסיביר אין דבר כזה. לא מובן. זה מפני שמעשה האנשים פה לא טוב. לא טוב. מה עושים? מצעדים, חושבים, לנו השמיים והארץ. מה שאני רוצה אני עושה. צוללות, טילים בחלל, כל אחד חושב שהוא. ושוכחים שיש אלוה למעלה שהוא מנהיג את העולם, והוא מצלצל בפעמונים. הם לא שמים לב. לא ישימו לב, יהיה עוד יותר גרוע. תראה כמה צריכים להודות לשם שאנחנו בארץ ישראל.
האקלים שלה הכי טוב, הכי נקי. כתב בזמנו רבי יוסף חיים זוננפלד, היה רב של ירושלים לפני 100 שנה. הוא כתב, למה ארץ ישראל נקראת ארץ הצבי? כבר אומרת, בגלל שהצבי, העור שלו מאוד גמיש. אחרי שאתה שוחט אותו, ואתה פושט את עורו, נהיה קטן. אבל צריך למתוח אותו. אז נקראת ארץ הצבי. אז הארץ שלנו, האמת היא ענקית. אבל כשאין יושביה עליה, נראית קטנה. ארץ קטנה. בפרט עם הכבישים שיש היום, רק בלי רמזורים, אתה מגיע לאן שתרצה תוך זמן קצר. אבל הוא אומר, מה זה ארץ הצבי, רבי יוסף חיים זוננפלד? הוא אומר שבאותו יום אתה תמצא קור אימים שמה, שלג יורד בצד הזה, וחום בצד השני. באילת יש שם חום, בחרמון שלג. אין ארץ כזו בעולם, בגודל כזה בכל אופן. תסתכל בגלובוס, תאמין לי, זה כדאי פעם בחודש לפחות, כמו שאתה מברך על הלבנה, אני משתדל לעשות את זה. עשיתי את זה השבוע. הסתכלתי במפה, בנו של עולם, לא הבנתי. איך אנחנו בכלל חיים? אתה רואה את ארץ ישראל כזו קטנטונת על שפת הים. יענו עושים ככה, מטבעים אותה, חס ושלום. ומסביב, הנה סוריה, איזה גודל. לבנון, ואת ירדן, אורדון, צרחמות שם, ועיראק אחרי זה, ואיראן, ורוסיה, ואנחנו כאלה קטנים. תגידי, זה לא נס? כל רגע שאנחנו חיים זה לא נס? נס. אז עכשיו, טוב, אבל מה עם יוסף הצדיק? אתה מספר לנו כעת גיאוגרפיה. מה עם יוסף הצדיק? מה אמרת? אז אדם הראשון חטא, אכל מעץ הדעת, העולם התקלקל. נשמתו באה ביעקב אבינו. היא באה בשלושתם, אברהם, יצחק, יעקב. אבל כל אחד יצא ממנו איזה נגע. ישמעאל, עשיו, ידע, שילכו מעלינו. כסח. ועכשיו בא יעקב, הוא ישלים את התמונה, את הפאזל. אז הוא ישלים, הוא צריך לתקן עכשיו. גם אברהם תיקן, גם יצחק תיקן, אבל כל המעמסה נפלה על יעקב אבינו. הוא אמור להביא את 12 השבטים. לכן הוא כל הזמן פחד, תראה מה עשה עם עשיו, מה היה, והירא יעקב מאוד, ויצר לו וכו'. סוף הוא מגיע עם הבנים, ומי העיקר שלו זה יוסף, כי יוסף הוא הבכור. הוא למה הלך לבית לבן? לקחת את רחל, לא את לאה, הוא רוצה את רחל. אבל לבן רימה אותו, שלח לו את לאה, זה ימת השם. לשעבור השבטים מהם, ואז יהיה ביניהם קנאה ושנאה, ויוסף הוא הבכור. הפסוק מעיד עליו, בכור שורו, הדר לו. אז הוא הבכור. עכשיו הוא הבכור. אחיו, מה הם חשבו? הם אמרו ככה, אדם הראשון חטא, והפסוק אומר, משורש נחש יצא צפע. מה פירוש? הגמרא אומרת, מאיך יצא קין רוצח? הרי אבא שלו זה אדם הראשון, מי ברא אותו השם? ברא רק טוב. איך יכול להיות שיוצא? הגמרא אומר, בגלל שהוא אכל מעץ הדעת, שהוא שמע על הנחש. אז הארס של הנחש בא בקין. קין נולד רוצח. הוא יכל לבנוע את זה, אבל הוא בחר לרצוח. אז הוא הלך, הרג את הבל. ויקום קין על הבל אחיו, ויהרגהו. הרג אותו. אחרי זה, מי בא אחריו? בא אברהם אבינו. הבן הגדול זה ישמעאל, זה אותו דו, אותו סוד, בגלל העץ הדעת. בא ישמעאל, גם הוא רוצח. זה רוצח. ויהי רובה קשת, וישב במדבר, ויהי רובה קשת.
ולא צעק עשרה ימינו עליה שלום, גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. מי יודע מה היא צועקת כעת בשמיים, נמצאת בחברון, ושם נמצאים כל המושחתים, כל החמאס והרשעים, אבי אבות התומעה שם. יהי רצון שתקבל תפילתה ברצון, ויגרש אותם בקרוב. אז, אחר כך בא יצחק, יצא ממנו עשיו. אז הזוהר מפרש את זה קצת יותר בצורה שנוכל להבין. הוא הסביר, אברהם זה חסד לבן, הלבן זה חסד. הכסף הוא צבע לבן. כשאתה מבריק אותו, יוצא לבן. אבל בכסף יש עופרת, אתה צריך להתיך אותו ולהוציא את העופרת ממנו, ויוצא כסף נקי. ואז מי זה העופרת שבו? זה ישמעאל. אחר כך יצא יצחק, יצחק זה דין, גבורה. זה אדום יותר. נולד לו בן, ויצא הראשון אדמוני, זה עשיו. מה זה? יצחק בחינת זהב. בזהב יש לכלוך, סוספיתא דדהבה, כך הוא קורא לזה. זוהמה שיש בזהב. וזה יצא עשיו. לכן כל הרשעים, כל הרוצחים, יצרני הנשק, כולם זה מעשיו. אירופה, אמריקה, רוסיה, זה כולם מעשיו. גם סין. וגם אוסטרליה, אל תחשוב שהם צדיקים. תאר לך, מרוב הדלקות באוסטרליה, אמר לי אחד היום, שבניו זילנד נהיה חם, הטמפרטורה עלתה. החום של השריפות מגיע עד ניו זילנד. באיזה מרחקים של מאות קילומטרים. מה זה אם לא יד השם? מי יכול להבין מה זה אש? זה כוח של הקדוש ברוך הוא. אין מה לדבר. קיצור, אז הקדוש ברוך הוא עשה את זה. בא יעקב, נולד יוסף. הם חשדו שיוסף זה כמו ההם, חס ושלום. ולכן הסכימו בהתחלה להרוג אותו. אבל ראובן הציל אותו, זרק אותו לבור. בא יהודה, אמר בואו נמכור אותו. עברו, ראובן לא היה שם. יהודה היה ואמר בואו נמכור אותו לישמעאלים ב-20 כסף. מכרו אותו וידנו אל תהי בו. והם לא יודעים שזו התוכנית של הקדוש ברוך הוא. מה התוכנית? תשמעו רבותיי, יש פה תוכנית מדהימה. לכן אמרתי זה קשור לשובבים. אדם הראשון כשהתה נפלו המון נשמות, המון, מיליונים. בתוך הסיטרה אחרה. ואיפה הסיטרה אחרה יושבת? במצרים. כי הגמרא אומרת, 10 קבין זימה ירדו לעולם, 9 נטלה אפריקה, ואחד כל העולם כולו. מי זה אפריקה? מצרים, זה צפון אפריקה. היבשת מתחילה ממצרים, אלכסנדריה, והלאה. תמשיך הלאה לאוגנדה ולכל הבהמות האלה, החיות עם מחשמם. תובעת הכללית, אתה מכיר אותה? אני לא, גם אני לא מכיר אותה. היא כעת תובעת את ישראל בבית הדין הבינלאומי בהאג, אתה מבין? בדיוק. והיא הייתה משרתת אבי אבות הגורילות. הרודן שם באוגנדה, היא הייתה יד ימינו, והוא רצח אלפים של אנשים, לא אלפים, מאות אלפים. והיא הייתה, זה מותר להם, להם מותר לרצוח. אנחנו, אם יקום אויב עלינו ונעקה אותו, יצעקו עלינו. בסדר. יש יום לאל היום, אל תדאג. נכון, דן? יאללה, לילה. מפציצים את איראן, אל תדאג, בעזרת השם. היה שם רעידת אדמה שבוע שעבר, שמעת? 4.9 בבושר.
אתה בא איתי מחר, נלך לטייל שמה? כן? הלילה. טוב, זה סודי, אני לא נגיד להם פרטים, אחר כך, זהו. קיצור הדברים, אז ירדו הנשמות לשם. עכשיו מישהו צריך לאסוף את זה. מי אוסף את זה? רק יוסף הצדיק יכול. כי הוא בחינת יסוד. תדעו, מעלת היסוד אין כמוה. לכן תראו, יום שישי יום קדוש מאוד. מחר בלילה ליל שישי. זה יום הכי גדול בשבוע. אתה יכול לתקן על ידי לימוד תורה, על ידי תשובה, על ידי מעשים טובים, הכל. זה היסוד. וזה יוסף הצדיק. הרי כל יום כנגד אחד מהצדיקים. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון. היום היה אהרון. מחר אהרון, סליחה, לילה אהרון. מחר אהרון. בלילה, מחר בלילה, חמש בלילה, יוסף הצדיק. שלו. עכשיו יוסף הוא היה יסוד. לכן עכשיו תבין שהשכינה, שזה המעשה הקדוש ברוך הוא, האור של הקדוש ברוך הוא, הסכימה שיוסף הצדיק ימחר וירד למצרים כדי לאסוף את הנשמות. עכשיו נוכל להבין מה שקורה בסוף הפרשה. אחרי שהוא פגש את בנימין, ואחרי שיעקב אבינו נודע לו שיוסף חי, וגם זה לא מובן, אתה רואה שיוסף שולח אותם ואומר להם, תספרו לאבא את כל כבודי במצרים. תגיד לי, מה, יוסף מחפש כבוד? זה מתאים לתלמיד חכם לחפש כבוד? והוא אומר להם, כפי המדבר עליכם, הנה, הנה אני אקרא לכם, מערו ועלו אל אבי. קודם כל הוא אומר להם, ועתן לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוהים. למה? אבל למה? עכשיו זה מובן. האלוהים שלח אותו כדי שיאסוף את הנשמות ויוציא אותם משם. ויסימני לאב, לפרעו ולאדון לכל ביתו ומושל בכל ארץ מצרים. זה לא סתם הוא אומר את זה. הוא אומר, יש בכוחי כעת להוציא את הנשמות. לכו תספרו לאבא. מהרו ועלו אל אבי ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף. והוא אומר, בנך יוסף, אני עושה את העבודה שלך. שמעני אלוהים לאדון לכל מצרים. זאת אומרת, אין לי בעיה, אני כעת יכול לאסוף את כל הנשמות ולהוציא אותם. ולא שחלילה הוא מתרברב. או שהוא מספר, מחזיק מעצמו שהוא יודע שהקדוש ברוך הוא נתן לו. רדה אליי, אל תעמוד. והוא אומר לו, וכלכלתי אותך שם, כעוד חמש שנים רע, והנה עיניכם רעות, והנה אחי בנימין. ועוד פעם, הוא חוזר שוב. והוא אומר להם, והגעתם להביא את כל כבודי במצרים, ואת כל אשר ראיתם, ומיהרתם, והורתם את אבי הנה. למה? כי אבא צריך לבוא כדי לאסוף, לעזור לי לאסוף את הנשמות. ואתם יודעים איזה נשמות? רבנו ארי הביא רשימה. זה מבהיל. בספר שער הגלגולים, תפתח, אתה יודע מי היה שם? הנשמה של שמואל הנביא הייתה בתוך הקליפות. הנשמה של רבי עקיבא בן יוסף הייתה בתוך הקליפות. ניתאי הארבלי היה שם. רבנו חנן בן זכאי היה שם. כולם הנשמות שלהם, אתה תקרא שם מאות של גדולי העולם. זה מה שעולה בזיכרוני עכשיו להגיד לכם. זה משהו מבהיל. ניתאי הארבלי, מה אתה אומר? ועוד רבן יוחנן בן זכאי. בקיצור, כל גדולי ישראל, הנשמות שלהם היו במצרים. והוא הוציא אותם משם. הרי לא לחינם, החידה כותב, ששאלו פעם אחד מגדולי המקובלים, איפה הרמז? הרי כל אחד רמוז שמו בתורה. הרמב״ם, איפה רמוז בתורה? אמר להם, רבות מופתי בארץ מצרים, ראשי תיבות רמב״ם.
הוא היה בסוף במצרים הרמב״ם, אבל הנשמה שלו, יוסף הצדיק הוציא אותה משם. ועכשיו מובן, אתה תקרא בפרשת בו, ביום הזה יצאו כל צבאות אדוני מארץ מצרים. איזה הצהרה זאת, איזה כותרת, צבאות השם, כן. כאלה נשמות הכי קדושות שאדם הראשון הפיל אותם, ואיפה הוא הפיל אותם? במדינה הכי מתונפת, היא נקראת ערוות הארץ. תאר לך רבי אברהם אזולאי עליו השלום, אמרתי לכם תמיד, אני מחכה לתחיית המתים, רק להגיד לו תודה. כמה תורה הוא לימד אותנו. הוא כותב, ארץ ישראל זה כמו, שזה אני רוצה שאתה תיסע איתי, ואתה לא רוצה. ארץ ישראל היא כמו גוף של בן אדם. ככה הוא מתאר אותה. וגוף של בן אדם שעומד לצד מזרח, בדיוק איפה שארון קודש נמצא כעת. ואז יש שמה, הוא אומר את הראש, זה ירושלים, בתוכו יש מוח, זה בית המקדש, בתוך תוכו את ה... אתה ראית פעם את הג'וק של המחשב? כזה קטן. הראה לי אותו אחד איש הייטק שעומד אצלנו, אמר לי הרב, זה יש בו מיליון נתונים. ג'וק כזה קטן. בגודל מטבע של, קוראים לזה שקל. גודל מטבע של שקל. יש בו מיליון נתונים. המוח של הבן אדם, הגודל הזה, הוא אומר זה פי מיליון ממנו. אז תאר לך מה יש, מה יש שם בזהו. אז אם כן, כל זה היה במצרים. בהוציא את זה. עכשיו למה, על מה דיברתי לפני כן? גוף האדם. זכר המצוות. אז גוף האדם, עכשיו אתה עומד לצד, זה, שם נמצא בית קודש הקודשים. זה בג'וק שבא, במוח. לכן לפעמים יש לו איזה, זה אומרים, נכנס לו ג'וק בראש. אז זה גוף האדם, יש זרוע ימין, הוא אומר, זה העיר חברון. שם נמצאים האבות והאימהות. תדעו כמה זה כואב שאנשים מחפשים ללכת לקבר של זה, לקבר של ההוא. לא רוצה להזכיר שמות, כאילו אני מזלזל בהם, חס ושלום. ולא יודעים מה המעלה של קברי האבות. ללכת לקבר האבות פעם אחת זה שווה מיליון קברים אחרים. לא שאני בא לעשות השוואות, אבל הם המרכבה של הקדוש ברוך הוא. קברי האבות. ולא לחינם, זה שבוי בידי הגויים מסביב. מחשמו הוא שתום העין נתן להם את המפתחות, כאילו זה של אבא שלו. חיילים שפכו דם ונהרגו ונרצחו, והוא הלך, הר הבית, את המפתחות מסר לווקף המוסלמי. מה אתה מסר להם? מי אתה בכלל? זה בלעם, שורש בלעם זה יצא, שתום העין. אחר כך את זה חברון, הם חיכו שישחטו אותם. הוא הלך נתן לג'עברי, מה שמו וזכרו, את המפתחות של מערת המכפלה. הם נהיו אדונים עלינו. אתה מבין? ועוד אלה חוגגים יום ירושלים, וכותב לך, שחרור, איזה שחרור ירושלים? היום אתה יודע שתלו דגל של אשף ענק על חומת ירושלים. עברתי משם וראיתי, זה נורא והיום, זה ביזיון. טוב, אז מה, בקיצור, זה חברון. יד שמאל זה שכם. לכן היא סוררת, שכם הסוררת. שמה תימאו את דינה, שמה נמכר יוסף. שמה היה נחלקה ממלכה, עשרת השבטים נעשו מדינה עצמאית, ועד היום הם נאבדו, אנחנו לא יודעים איפה הם. משיח יבוא ויגלה אותם. שנאמר, והיה ביום ההוא, ובאו עובדים בארץ אשור,
והנידחים בארץ מצרים, השתחוו לאדוני בהר הקודש בירושלים. אז זה חברון. אחר כך הוא אומר, רבי אברהם אזולאי, יש שתי רגליים, נצח ועוד. רגל ימין זה צפת, לכן היא גובה, היא הכי גבוהה בארץ. ואתה יודע מה שכתב רבי אברהם אזולאי, שאם אדם בא מחוץ לארץ לכאן, שנה אחת יגור בצפת. והוא אומר למה? תאר לך, שנינו ילדים חשבנו שזה בדיחה, זה לא בדיחה. הוא אומר כי היא הכי קרובה לשמיים ואווירה זך וטהור. אז זו לחינם בצפת חובר השולחן ערוך. מרן רבי יוסף קארו קבור שם. בצפת חוברה תורת הקבלה, רבי משה קורדבירו, רבנו שלמה אלקבץ, רבנו הארי, רבי חיים ויטל, וכל התלמידים שלו בצפת. אז זה, אחר כך, יש לך, זה צפת. רגל שמאל, טבריה. לכן היא יפה, כי זה בחינת הוד, ההוא נצח. לכן שם התורה נצחית. רגל שמאל, הוא אומר, זה טבריה, לכן היא יפה. הוד זה יופי. ושם נמצא ההוד, שם חובר תלמוד ירושלמי. רבי יוחנן, גיסו של ריש לקיש, לא רבי יוחנן התנא, אמורה, ראש האמוראים. שם חובר המשנה. מי חיבר אותה? רבי מאיר. ורבנו הקדוש היה תלמידו. הם חיברו את המשנה. התורה שבעל פה הפשט נכתבה בטבריה. אז זה טבריה. אחר כך הוא אומר, אבל הסברתי לכם, הוא אומר, את הרגליים. מה עם ברית קודש? איפה הברית קודש? הוא אומר, זה מירון. שימו לב, קבר רבי שמעון בר יוחאי. זה אותו שורש של יוסף הצדיק. רבי שמעון בר יוחאי זה יסוד קודש. חבל שלא עשו שם איזה מקום מיוחד לעשות ברית מילה. היה, כן, קצת מסודר, חבל, המקום שם מאוד מוזנח. כן. אז בקיצור, זה ארץ ישראל, תראה מה זה העולם, חושבים שהעולם זה כך. אז זה, וארץ מצרים מה זה? חוץ מכותכם, אתם יודעים כבר, השירותים. ולא סתם שירותים, בר מינן. תאר לך, לך לשכם, שירותים ציבוריים ששם הכי גרועים, זה מצרים. כן? אז אם כן, בא יוסף הצדיק ומוציא אותם משם. עכשיו מובן, בא יעקב אבינו יורד, וכל הזמן, אגיד לכם את האמת, הייתי ילד, הייתי לומד, ואני כל זמן פוגש את הגמרא ואת המדרש, ראוי היה יעקב אבינו לרדת ארץ מצרים בשלשלאות של ברזל, אלא שהקדוש ברוך הוא רחם עליו והוא בא בכבוד כזה גדול. ואני הייתי שואל את עצמי, למה? את אבא פחדתי לשאול. את המורה בתלמוד תורה היה תרלל לי, שאלתי אותו, אמר לי, אתה לא מבין. הוא לא מבין, אני רוצה להבין. עכשיו זה מובן. יעקב אבינו זה נשמת אדם הראשון. הוא צריך לתקן את מה שהוא עשה. אז הוא הביא אותו משם. ואז הוא רואה את יוסף, הוא שמח. מה עושה יוסף? תראה את ההמשך. הוא מביא את האחים שלו והם רוצים להיות רועים בשכם, רועים, סליחה, לא בשכם, רועים בארץ מצרים. מה זה רועים? שוב, לאסוף נשמות, לעזור לו לאסוף נשמות. ואז כתוב, וילקט יוסף את כל הכסף הנמצא בארץ מצרים. מה כסף, כסף, כסף. מאימתי התורה משבחת את הכסף? אלא זה נשמות, אתה שומע? נשמות קדושות, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. נשמות של ישראל, יוסף אוסף אותם.
הנמצאים בארץ מצרים בארץ כנען בשבר אשר הם שוברים, ויבא יוסף את הכסף בית הפרעה ויתום הכסף. מיד באים המצרים וצועקים, ויבואו כל מצרים כי אפס כסף. למה? אסף להם תמצוצי קדושה, לא נשאר כלום. תראה מה היה בברית המועצות, בוא נשמע קצת היסטוריה. לא מזמן, לפני 30 שנה, תשנון, זוכר את ברית המועצות? או זה לא היה בימיך, סליחה. ברית המועצות, ברז'ניאב, קוסיגין, והנה יום אחד בשנת תשן, התחילו בלגן שם, מלחמות, צ'צ'ניה, גרוזיה, ופתאום נהיו ארצות, אולי 50 ארצות כעת, קזחיסטן, פקיסטן, טקסטן, טוקבקיסטן, כולה טטטסטן, נמאס כבר כמה סטן יש, הכל התפורר. מה קרה? היהודים התחילו לצאת משם, הכל התפרק. עכשיו נשארה אמריקה, שם היהודים, זה המקום השני, הראשון בעולם שהכי הרבה יהודים יש, פה זה המקום השני. אם הם יצאו משם, אין אמריקה. אתה מבין? איפה שיש יהודים, מתקיים העולם. אמר לי פעם מורי רבי יהודה צדקה עליו השלום, שהוא היה בשליחות של ישיבת פורת יוסף, הגיע לפריז. אז הלך לכמה מקומות כדי לבקש מהם שיתרמו לישיבה. אבל ראה איזה עיר זאת, בר מינן, איזה עיר, אין שם לא תורה, לא יהדות, לא דת, לא כלום. וזה אז, אני מדבר איתך לפני 50 שנה, היום ברוך השם יש שם הרבה תורה. ואז הוא משתומם, רואה מגדל אייפל ואני יודע מה שראה, תוך כדי נסיעה, לא שזה עניין אותו, אבל הוא רואה. הוא אומר, ריבונו של עולם, איך זה קיים? בסוף, היה יום אחד שהיה איזה, הוא אמר לי, איזה שעה באמצע היה הפסקה, אז אמר לו המלווה שלו, הרב, שהוא צרפתי, בוא אני אקח אותך, כאן יש בית הכנסת, נשב שם, נשב שם, תנוח, תלמד, ואחר כך נלך לכתובת שאנחנו צריכים להגיע, כי הוא לא נמצא שם. טוב, הלך, רואה בית הכנסת ענקית, יפהפייה, אבל נעולה, סגורה ומסוגרת. מאיפה נכנסים? אז התחלו להסתובב, בקיצור בחצר, עוד סיבוב, עוד סיבוב, כי שם יש אנטישמיות כל הזמן. בסוף הגיע לאיזה זה מאחורה, והנה רואה שלושה תלמידי חכמים יושבים שם ולומדים גמרא, ואיזה צעקות, איזה קולות. אז הוא עמד מוכה הלם. אמר להם, בגללכם פריז עומדת. לא הבינו מה הוא רוצה. אמר להם, אני כבר כמעט שבוע פה, ואני לא מבין על מה העיר מתקיימת. צריך רוחניות, נשמה. עכשיו אני מבין, בלב פריז יש בית הכנסת, ויושבים שם סגור ומסוגר, ומנותקים מכל העולם. ועוסקים אמר רביי, אמר רבא, מטיב רב זווית, מטיב רב ששת. ומפרשים מה כתב הרן, מה כתב הריף, וזה צועק, אומר מה רמשיף לא אמר כך, והוא אומר לא נכון, אבל רבנו יונה כתב כך. וואה, אומר עכשיו הבנתי, אתם מקיימים את העולם, את העיר. אז הוא חזר והתחיל לספר לנו מה זה תורה, להבין מה זה תורה. אז תראו רבותיי, מה המעלה של זה, עכשיו מובן מה היה בארץ מצרים. עכשיו מה קורה? באים הכהנים, איזה כהנים? רבתום, הם כומרים כולם, באים אצל יוסף, ואומרים לו, מה נעשה? אומר להם, תביאו את מקנכם. מה יש במקנכם? יש שם נשמות, הוא לוקח אותם. ויתן להם יוסף להם בסוסים, ובמקנה הצון, ובמקנה הבקר. עכשיו, מה זה מעניין? מי שקורא את זה? אומר, ריבונו של עולם, מה התורה מתארת לי פה רשימה? מה, דוח שנתי לשנת התקציב הבאה? מה הולך פה? והוא אומר, ובחמורים גם מביא אותם, וינהלם בלחם בכל מקניהם בשנה ההיא,
ותתום השנה, הנה זה השנה הסכמתין שלהם, אומר שנה טובה, כעלום. אז כן, אחד שואל אותי היום, מה אני אעשה? בעבודה אומרים לי שנה טובה, אם לא ענה, יפגעו. תגיד, לא הם חיים טובים? חיים טובים, אנו חיים של תורה. אין טוב אלא תורה. שנאמר, כי לקח טוב, נתתי לכם. ותתום השנה היא, ויבוא אלו בשנה השנית. והוא אומר, למה נמות? גם אנחנו, גם אדמתנו, כנה אותנו ואת אדמתנו בלחם, זה היה מהשמיים הכל, כדי שהוא יהיה סוף מהם את חלקי הקדושה. והיא כן יוסף את כל אדמת מצרים לפרעה, כי מחרו מצרים איש שדהו, ואת העם העביר אותו לערים, והוא סילק אותם גם, עשה טרנספר, ואף אחד לא דיבר. היה שקט, רק אדמת הכהנים לא קנה, והחילו את חוקם, ואז מיד אחרי זה, מה יאמר ואת אדמתכם לפרעה, היי לכם זרע וזעתם את האדמה. היי, אות היי. היי לכם זרע, זה אות היי של השכינה, אני אתן לכם פה, אתם תחיו על חשבון השכינה, זמני. ואז הוא לוקח אותם, והם הולכים אצל פרעה, מה אומר פרעה? אשר לכו אל יוסף, אשר אמר לכם תעשו. מה מפרשת הגמרא ורש"י הביא את זה? הוא אמר להם, יוסף אתם רוצים אוכל? תמולו. מי שערן לא נותן לו אוכל, ימות. אמרו, מה פתאום? רוצו שנהיה יהודים? הלכו לפרעה, אמר להם, לכו אל יוסף, אשר אמר לכם תעשו. תעשו ברית מילה, ומל אותם. קיבלו עליהם לא לעבוד עבודה זרה. מיד אחרי זה, תראה איך התורה מעריכה, ומי שקורא את זה, תמיד לא הבנתי מה קורה פה. ויאמרו, איך איתנו נמצא חן בעיני אדוני, והיינו עבדים לפרעה, וישם אותה יוסף לחוק, עד היום הזה על אדמת מצרים לפרעה לחומש, רק אדמת הכהנים לבדם לא הייתה לפרעה. וישב ישראל בארץ מצרים, בארץ גושן, ויאחזו בה, ויפרו וירבו, מאוד. והרב חידה במקום כותב, מה זה מאוד? תהפוך את המילה אדם. הנה האדם הראשון נתקן. מיד, ויחי יעקב בארץ מצרים, עכשיו מובן, מאוד. ולכן אין, תראו, אין הפסקה. במאוד, זה כתוב באותה שורה ובפרשה סתומה. פרשת ויחי, פרשה סתומה. עכשיו, פרשה הבאה, למשל, השבת, בשני וחמישי, יהיה קצת בעיה למצוא איפה התחלת הפרשה. הוא אומר, וזאת התורה, אז הוא צריך לחכות ולהצביע בדיוק איפה מאוד ויחי. כי אין הפסק. דרך כלל יש הפסק, אין הפסק. ותראו בפרשה, אחרי זה אין לא פה ולא סמך. שיש סמך פרשה סתומה, יש פה פרשה פתוחה. אין. יוצא מהדברים של הרב, שמלך המשיח יכול לתקן מפני הדברים האלה. רק את מי? את האחד על ה... את מה? לא הבנתי, מה מלך המשיח יתקן? את שתי הבנות שלא נמחלו. אתה עכשיו יש לך הצטה מאוחרת של אז, כן. צודק. הוא שואל, מה עם אבון של מכירת יוסף? מה עם האבון של עגל? לא, אנחנו נתקן. ביום שזה ייגמר, משיח מגיע. באותו רגע. אל תפחד. יתוקן, הכל יתוקן. מה עכשיו, את הכל שנהרגו מישראל, זה לחינם? כמה דם של ישראל נשפך? חיפרו עלינו. חיפרו עלינו. קדושים וטהורים. שמרחם עלינו. אז אומר עכשיו זה מובן. ואז ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 27 שנה. עכשיו מתחילים להבין מה קרה פה, ולכן גם הוא מתאר כמה ירדו למצרים. עכשיו עוד דבר, בפרשה שלנו הוא מתאר את כל השמות של כולם, מי ירד למצרים.
ואני אקרא לכם מפסוק ח' ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים יעקב ובנה בכור יעקב ראובן ובני ראובן חנוך ופלו וחצרון וכרמי ובני שמעון ימואל וימין ואוהד ובני לוי ובני יהודה קורא את כולם הוא קורא אותם אחד אחד מה העניין פה? אלא זה העניין שהם ירדו כאילו בגלות וכל הנפש הבא ליעקב 66 ובני דן חושים מה זה ובני דן חושים? צריך לומר בן דן חושים אז יש כמה פירושים על זה כל הפירושים אמת יש פירוש שהם היו בני דן הצאצאים שלו לא חושים היו כולם מלא זרע בלי עין הרע והיו נראים כמו חושים מה זה חושים? קנים שיש קנה סוף אם ראית פעם באגם יש מסביב קנה סוף מלא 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 אז זה נקרא חושים כחושים של קנה ככה הגמרא אומרת פירוש שני יש היה לדן שני בנים אחד מהם מת אז הוא קרא לבן השני חושים ובני דן חושים על שם זה שמת נשאר לו רק אחד אבל זה הבן הראשון אחר כך הוא חושים פרה ורבה והביא עוד ועוד יש ביאורים נוספים במפרשים על זה בלי סוף מה זהו בני דן חושים אז בקיצור והוא מביא את כולם כל הנפש 66 עכשיו צריך 70 איך יהיה 70 אז הפסוק ממשיך ואומר הבא אחריו בני יוסף אשר יולד לו במצרים נפש שניים מזה מנשה ואפרים אז יוסף מנשה ואפרים 69 ועצר פה אבל איפה השבעים? אז הגמרא אמרה זה אוכבת שנולדה בין החומות אבל מהם מתי סופרים נשים? הרי את כל הנשים פה הוא לא ספר הוא לא ספר בני אשר ימנע וישבה וישביא ובריאה ושרח אחותם אמנם שרח בגלל שהיא זכתה ונבירה חבר ומלכיאל אבל לא הביאו את הבנות, לא הזכרו את הבנות. ומה עם נשות השבטים? גם הם לא נזכרו. למה אתה סופר את יוכבת? אז יש פירוש רבי אברהם אזולאי, מפרש פירוש נפלא מאוד. הוא אומר, תדע, שיש למעלה 70 שרים. 70 אומות כנגדם 70 שרים. ביום שיבוא משיח, יבוא גוג ומגוג להילחם בנו. ואז, קיים הפסוק בתהילים, התייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד על אדוני ועל משיחו. מיד יושב בשמיים משחק ותדעו שהגמרא אומרת, אין יום בעולם, מיום שנברא העולם ועד עכשיו, אין יום שהשם צחק. יהיה יום אחד שהוא כן יצחק, זה יום שיבוא גוג ומגוג. והוא יצחק עליהם וישחק בהם ויתעלל בהם ויעשה בהם נקמות שלא היה בעולם. זה אותו יום. מה זה יהיה אני לא יודע. זה נסתר מעינינו. נבוא ונראה בעזרת השם. ואז הוא יצחק. שבע שעמים ישחק אז הוא ינהג למו. אז ידבר אלימו באפו בחרונו יבעל אמו. ואז מה הוא עושה? קודם כל הוא מפיל את כל ה-70 שרים של מעלה, ואז הוא מפיל את האומות פה, שנאמר, יפקוד אדוני על צבא המרום במרום, ועל מלכי האדמה על האדמה. עכשיו יש דבר מאוד מעניין, כותב רבי אברהם אזולאי, זה בעיקר מעניין את הפוליטיקאים ואת ה... קוראים להם אלה, הפמיניסטים. הוא אומר שב-70 שרים תמיד, הם כולם, 69 הם גברים, אישה אחת יש ביניהם. מצרים. מלאכית, מלאך, אישה. מצרים. אבל היא שונאת את ישראל, את כולם ישמיד אותם. ואולי זאת היא הטובה, היא התעוררה עכשיו. קדימה. קיצור, ואז, אז צריך כנגדם,
היו, אז ירדו ישראל, 69, עכשיו זה מובן, 69 ירדו, ירדו גברים, שלושה היו שם, יוסף מנשה ואפרים, 66 ירדו, נהיה 69. ויוכבת נולדה בין החומות. למה? כשהגיעו למצרים, אז היא צריכה להיות כנגד. ואיפה ראיה, ומי זאת השרה, האישה, שרה של מצרים? מאיפה? אומר, מביא פסוק. עגלה יפפייה מצרים. הנביא צועק, עגלה יפפייה. מצרים זה אישה שם. אמנם יש שם את סיסי, אבל יעשו אותו, יסרסו אותו, יעשו לו ניתוח, שינוי ימין. אז הבנת? ואז הקדוש ברוך הוא פוקד על כולם. אבל השרה של מצרים היא אישה, שכל המדינות זה גבר. אלה דברי רבי אברהם אזולאי עליו השלום. אבל תדעו שבמדרש כתוב פירוש, תירוץ אחר, וזה הכל אמת. המדרש אומר, הם היו 69. הוא אומר, אותו דבר, כשיצאו ממצרים, התורה אומרת, יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים, כמה הם היו? 600,000. הוא אומר, זה לא היה 600,000, ככה אומר המדרש, היו 59,999, חסר אחד. הוא אומר, ואז מה היה? הקדוש ברוך הוא השלים את ה-600,000. גם כאן, כשירדו, היו 69, והקדוש ברוך הוא השלים. ואומר המדרש, מאיפה לי? המדרש לא יכול להגיד דבר, אפילו תנה. תראו לכם, פעמים ברדיו אומר, אחי, השם רוצה ככה, מאיפה אתה יודע מה השם רוצה? טמבל, מאיפה אתה ממציא דברים? או חמור אחד יושב בלילה, משעומם, באחד בלילה, שתיים בלילה, פותח גורלות. אומר, אני פותח לך בספר הזוהר, רשע מרושע, רבי שמעון בר יוחאי ינקום בו, עושה מהזוהר כאילו ספר גורלות, זוהר זה ספר קדוש. אז המדרש לא יכול להגיד דבר בלי פסוק, הוא אומר כתוב, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אעלך גם עלו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני יורד איתך, ואני המספר 70, וכשתצאו, יהיה חסר אחד, אני המספר 600,000. אז אומר עכשיו מובן, עכשיו לפי זה, תדעו, יש דבר נפלא מאוד. הרב חידה עליו השלום כתב לנו את הסדר של התרת נדרים שעושים. ועושים כל שבוע, ביום שישי, היו עושים בבית אל. התחלה היו עושים לפני קבלת שבת. אחר כך ראו שזה לא תמיד מסתדר, כי הזמן מצומצם, הקדימו את זה לפני מנחה. אחר כך ראו שגם דור שאחריו נהיו חדשים, גם לא היו מגיעים למנחה בזמן, אז לא היה זמן לעשות. עשו את זה בשחרית. אנחנו עושים את זה ביום חמישי בלילה, זה כבר ליל שישי, ושם איך זה מתחיל? אנחנו מבקשים התרה ועונים בצירוף וברשות קודשה בריחו ושכינתה. יש חכמולוגים, תדעו, הדור שלנו מלא חכמולוגים. כל מיני, והם כופרים, אני קורא להם. מי שחולק על דברי רבותינו, זה נקרא כופר. לפי ההלכה, מי שחולק על דברי חז"ל, כופר. ומחקו את המילה בצירוף. ברשות קודשה בריחו ושכינתה. כאילו שהדור שלפנינו לא היו חכמים. מה הם מצרפים את הקדוש ברוך הוא איתנו? אתה מבין? אז מחקו את המילה בצירוף. ואותו דבר בכל הסניחות, תראה, כתוב בצירוף ברשות קודשה. מי כתב את זה? רב חידה. מאיפה? מהרשש. הרשש כתב. מאיפה הראיה? מכאן. שהיו ישראל פחות מ-60, מ-70,
והקדוש ברוך הוא יצטרף איתנו. אותו הדבר גם שיצאו ממצרים. אותו הדבר היה בזמן מכירת יוסף, היו תשעה, והקדוש ברוך הוא יצטרף איתם, ונהיו עשרה. השכינה זה האור של השם יתברך. אז עכשיו מובן, לכן אומרים בצירוף וברשות קודשה בריחו, אנחנו מתירים לכם, וכך אנחנו אומרים, מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, שרואים לכם, שרואים, אולי נעשה התרה עכשיו, יאללה, בואו נגיד, כולנו יחד, הרי אנחנו לא לשבת, כולם עושים יחד לכולם, הרי אנחנו מבקשים מעלתכם, להתיר לנו, נשינו, בנינו, בנותינו, בכל מיבים אלינו, כל נדרים, שבועות, חרמות, נידויים, נזיפות, עלות, כללות, שמתות, חלומות רעים, פתנות רעים, וכל מיני עין הרע, הן וכיוצא בהן, בצירוף וברשות, יחד, בצירוף וברשות קודשה וכמו שכינתה, ברשות בדין של מעלה ובדין של מטה, מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, אין כאן נדרים, אין כאן שמות, כאן חרמות, כאן נידויים, אין כאן נזיפות, אין כאן כללות, אין כאן עלות, אין כאן שמתות, אין כאן עין הרע, אין כאן חלומות רעים, פתרונות רעים, שם שיסכימו בתל לכם בדין של מעטה, כך יסכימו ויתירו לכם בדין של מעלה ושר אבוניך, חטאתך תכופר. נו, הנה, הרווחנו היום מזה עוד דבר. אז אם כן, מכאן רואים, בעזרת השם, בזכות ההתרה הזאת, הקדוש ברוך הוא יתיר את השבועה שהוא נשבע שנהיה בגלות, ויוציא אותנו. עכשיו שתדעו, מחר זה זמן של ברכת הלבנה, זה יוצא מוקדם החודש. והשעה, זה שעה, זה חלון קצר מאוד. למה? כי הירח מהר שוקע. כי תחילת חודש. מחר אי אפשר יהיה לברך רק בשמונה ושתי דקות. כי המולד היה שבועיים, שבוע לפני, בליל שישי, שמונה ושתי דקות. אז מחר בשמונה ושתי דקות, אם ראית את הירח, תברך אפילו לבד. ואחרי זה בתשע ספק אם תראה את הירח, כי הוא כבר שוקע. אז בעזרת השם יהיה לנו חודש טוב ומבורך, חיים טובים, תזכו ותחיו ותאריכו ימים טובים בנעימים, ונקבל פני משיח השנה הזאת במהרה בימינו, אמן סלע.